טוב, עם ישראל היקר, האולפן הפתוח, כאן באולפני ערוץ 20 בירושלים, בירתנו השלמה והנצחית, תמיד, תמיד, תמיד שלנו. כל מי שלא מתאים לו, יכול לחפש מקום אחר. זה מה יש, כל החיים. תתרגלו. אז אנחנו כאן עם תוכנית נוספת לפנינו, ורגע לפני שככה נהיה עם האורחים שלנו, עם הפאנליסטים שלנו, משהו לכם שם במשטרת ישראל. איך זה היה כל כך ברור רשת הממד החמישי? תהפכו אותו לרביעי, שלישי, שני, ראשון, אפס. איך זה היה ברור? מה, המשטרה תחקור את המשטרה? השוטרים יחקרו שחיתות בתוך המשטרה? המושחת יחקור מושחת אחר? אצלכם זה הכל. שמור עליי, ישמור עליך. כולם, יש לכם הרי ממי ללמוד, ממנדלבליט. זה הרי אחד שומר על השני. אגב, מי שלא מבין, מי שלא מבין את פרשת הממד החמישי ואת ההסתעפויות, או את הקשרים שיש האנשים שקשורים בה, זה מגיע עד לקלטות של מנדלבליט. אתם פשוט לא מבינים את זה. יש שם כל מיני מעורבים, מפכלים, לשעבר, היום, כל מיני אנשים כאלה, עם גנץ יחד, הכל כזה, כל כך, כל כך מתחבר. אבל משטרת ישראל תחקור? מה פתאום? שחיתות לא חוקרים. מה עושים? אם תופסים ילדה בת 13 ללא מסכה, עושים בלגן. אם יש הפגנה של השמאל, לוקחים יחץ ועושים סרטונים. ככה זה עובד במשטרת ישראל. אבל אם יש שחיתות, מה פתאום? אנחנו עסוקים, יש לנו רק ראש ממשלה, רק אותו נחקור, נמציא לו תיקים. כל היתר לא מעניין. חליפי זה סבבה. חליפי, כלום 4 מיליון. כמעט הגיע ל-50, אבל זה נעצר ב-4 מיליון, אחרי גילו שהכל שם זה פיקציה. אבל 4 מיליון, מה אכפת לכם? בלי מכרז, בלי בטיח, הכל סבבה. אז עכשיו זה רשות ההגבלים. על מי אתם עובדים, תגידו? על מי אתם עובדים שם משטרת ישראל? עכשיו אני אגיד לכם משהו, פעילי הימין היקרים. אתם לא מפגינים במקום הנכון. אתם פשוט לא מפגינים במקום הנכון. אז מנדלבליט, כולם כבר יודעים את הסירחון הזה שעלה עד לשמיים. לכו תפגינו ליד הבית של גנץ, כל היום עם שלטים. הממד החמישי, הממד החמישי, שבו לו על הראש. הוא בעצמו אמר שצריך לחקור. איפה הוא? איפה הוא? אמירה שלפני בחירות. איפה הוא אחרי הבחירות? לכו תפגינו בבית של מנדלבליט, של מנדלבליט, של בני גנץ, בראש העין. שם, שם תפגינו. אולי גם תראו שיפוצניקים, כי מסדרים לו את הבית, הרי ביקשו שם ים בכסף לשדרג את הבית. שם תפגינו. שם צריך להפגין ולדרוש חקירה, ולדרוש לבדוק את השחיתות הזאת, כי שחיתות הייתה כאן. שם צריך להפגין. ואתם, משטרת ישראל, אין לי הערות. כשלא מצפים, אין הערות. איילת עמרם. שלום, שלום. אהלן. שלום מאוד. מה את אומרת על הפרשה המעיינת הזאת? אתה יודע, אתה אומר את הדברים, וזה מזכיר לי תמונה שראיתי לפני מספר שבועות. ממש בהתחלה, כשאותו שר משפטים ניסנקורן, שהוא בעצם יותר יושב ראש ועד העובדים של משרד המשפטים, הצטלם מין שלושה ג'יימס בונדים כאלה. ניסנקורן, גנץ ומנדלבליט. שלושתם עם מסכות, עומדים ניצבים ומחייכים מתחת למסכות. את החיוך הזה, שמתי לב, הוא אומר את הכל. אנחנו חוברים יחד. והנה, היום אנחנו רואים את התוצאה. וצוחקים עליכם. וצוחקים עלינו, בוודאי צוחקים עלינו. אז אחרי חג'בי, מה קורה? ערב טוב, ערב טוב לצופים. אתה יודע, כשאני בפתיח שנתת בעניין הממד החמישי, שים לב על היפוך היוצרות. אני מזכיר לכולם שכשהם תיק, הם בזק וואלה, התחיל בחקירה ברשות לניירות הערך, היו משחקי כוחות מאוד גדולים. המשטרה ביקשה, רק אנחנו נחקור את התיק הזה. הרי זה התחיל בחקירה של ניירות ערך. נכון. רשות לניירות ערך. היה משחקי כוחות מאוד גדולים בין חוקרי ניירות ערך, רשות לניירות ערך, לבין המשטרה. כאשר המשטרה אמרה, אנחנו רוצים לחקור את התיק הזה, אתם לא מספיק. אנחנו, יש לנו יותר יכולות, יש לנו יותר טכנולוגיה, יש לנו יותר אפשרויות. אבל כשמדובר בגנץ, שים לב את ההבדלים ביחס של המשטרה. כשמדובר בגנץ, בדיוק היפוך של יוצרות. המשטרה יש לה תיק, היא אומרת, אנחנו לא נחקור. אנחנו נעביר את זה לרשות. אנחנו נגלה שהשייך היה מעורב. אנחנו נגלה מהאיש הזה. אנחנו נעביר את זה לרשות להגבלים עסקיים. הם יודעים שיחידת החקירות של המשטרה, כשהמשטרה רוצה, ויחידת החקירות של הפועלת, במיוחד יחידת אליט כמו להב 433, היא תעשה הכל. אבל הכל, הכל התרגילים שיכולים לעשות כדי להביא אדם להיות עד מדינה ולהפליל. אבל כשמדובר ביחידת חקירות, והיו כבר לא חקירות שהמשטרה חקרה על שוטרים שנמצאים בפועל במשטרה. נכון? יש, לא מחש, יחה. הטענה שלהם גם, שהם מרגישים לו בנוח,
לחקור שלושה מפכלים לשעבר, זה שזה פשוט... אבל שלושה מפכלים לשעבר הם מחוץ, הם מחוץ כבר, הם מחוץ מחוץ למערכת. אבל רוחם, כמו שי ניצן, הרוח, כמו ברק, הרוח במערכת. זוהר, ברגע שהרוח במערכת, וברגע שהם עושים הכל כדי לקדרר את הכדור הזה לרשות להגבלים עסקיים, זה רק מעיד על הסירחון שיש בחקירה הזו. סיגלית קטן כותבת, אנחנו זועקים ונציגי הציבור שלנו דגים. אכן, מזל בן דוד שואלת, מדוע לא פועל למען הצדק השר אוחנה? חבר'ה, לא הכל השר אוחנה, מה הוא יכול לעשות? מה הוא יכול לעשות פה? לא הוא יכול להחליט על חקירות, הוא לא יכול להתערב על חקירות. הוא לא מחליט מהפורום, הוא גם לא אמור ולא יודע על חקירות. אתה יודע, כאחת שעבדה בתוך המערכת, הייתי יועצת שר, הייתי עוזרת שר גם במשרד הבריאות וגם במשרד המשפטים. אנשים מייחסים לשרים כוחות על-טבעיים. השרים, אתם לא מבינים, אתם מבינים, אבל עד כמה הם כבולים בכל הנושא הזה של היועץ המשפטי של המשרד, עד כמה הם כבולים בכל מיני חוקים, והיכולת שלהם באמת להשפיע, לצערי הרב, בגלל זה אנחנו רואים דברים צריך לעשות רוויזיה אמיתית או של עומק שרושית על מנת שדברים יראו אחרת. מזמן זה כבר לא יועץ משפטי לשר, זה פוקד משפטי לשר. בדיוק. הפוקד המשפטי קובע, הוא כבר לא מייעץ. כן, לא, לא, אבל כשיש לך יועץ, הוא צריך לייעץ לך ואתה מחליט. אבל כשיש לך שלטון של פקידים, של יועצים משפטיים, אז הוא כבר פוקד משפטי, לא יועץ משפטי. כן, טוב, זאת משטרת ישראל, אין מה לעשות, ואתם יודעים, יש לנו גם את הנושא הזה. רגע לפני הסרטונים שלכם, אני חייב לגעת בנקודה הזאת, ההקלטות של ניר חפץ מ-2010 ושלומית ברנע פרגו, הקלטות שגם בתקשורת הימין יש כאלה שלא בא להם לתת קרדיט, אז הם פשוט לא מפרסמים, זה לא מעניין אותם. הסיפור לא מעניין אותם, זה מצידם שיתהפך העולם. אם זה היה סיפור שלהם, אז עושים את הרעש, אבל בסדר, אנחנו ממשיכים להתעסק בנושא הזה, ויש לזה השלכות, לא נרחיב כרגע. אבל אני רוצה להקריא לכם עוד כמה קטעים שהיום פרסמנו, שתבינו איך העסק הזה עובד. ב-2010, שלומית ברנע פרגו, שהיא כבר 20 שנה, כ-20 שנה יועצת המשפטית של משרד ראש הממשלה, עד היום היא הייתה גם עם אולמרט, היא הייתה איזה, אומרת באחת ההקלטות לניר חפץ ככה, תראה גם עליזה אולמרט כל הזמן רצתה שיאשר לה ארוחות פה וארוחות שם. הם מדברים על הדברים האלה, ולא אישרנו, היא אומרת לו, ולניר חפץ וכו' וכו'. אבל אז, תראו מה היא אומרת, ותבינו מכאן לאן הדברים הולכים. היא אומרת, למרות שהיו דברים שלא אישרתי לו, כך היא אומרת על אולמרט, אולמרט תמיד התנהג איתי בצורה הוגנת, אנושית, בצורה סבירה. כלומר, היא אומרת לו, שלומית ברנע פרגו, לניר חפץ ב-2010, ביבי זה לא כמו אולמרט, אולמרט היה גבר, היה איתי בסדר. את ביבי נדפוק אחר כך. זה פשוט. ואז ניר חפץ עונה לה. אולמרט הוא לא דוגמה לכלום, כי את יודעת שהוא מואשם בדברים. 2010, אני מזכיר לכם. שלומית עונה לו. נכון, פי מיליון יותר חמורים. הנחמדות שלו, כן? פי מיליון יותר חמורים. ואז ניר חפץ אומר לה כך. זה לא רק. כי את יודעת, כי יש גם אנשים... את יודעת, יש פה קטעים חתוכים, תשימי לב שתמיד הנוכלים הכי גדולים, כזה מיידוף, כך הוא אומר לה, עם אגו הם נורא נחמדים. זאת אומרת, כדי להסתיר. שלומית ברנע פרגו עונה לו, נכון, נורא נחמדים, נכון. ניר חפץ עונה לה, כי זה אדם שעשה עוקץ. א', הוא חי בפחד, אבל ב', בשביל לעשות עוקץ, אתה צריך להיות נורא נחמד. את יודעת, אולמרט, זו לא דוגמה, הוא אומר לה, ניר חפץ לשלומית ברנע פרגו, שאז בשיחה הזאת היא חוזרת פתאום לנתניהו. שמעתם בהתחלה, אולמרט התנהג אליי יפה. עכשיו, מה שלומית אומרת על נתניהו? נכון, נכון, אבל זה לא נעים אם ראש הממשלה עוין כלפיי. אני חייבת לומר, היא אומרת לניר חפץ. וניר עונה לה, אז מה הברירה שלך? מה תעשי? שלומית עונה לו, אין לי מה לעשות. אתם מבינים, שני אנשים שעובדים עם ראש הממשלה ככה מדברים עליו. נתפס. ניר חפץ אומר לה כך, שימו לב, ב-2010, כמה חודשים אחרי שהוא נכנס לתפקיד, כראש מערך ההסברה הלאומי של ישראל, שבכלל מה שכתוב כאן, מה שנאמר בקלטת בכלל לא קשור אליו, הוא בכלל לא צריך להתעסק בדברים האלה, אבל הוא מתעסק, והוא אומר לה כך, לשלומית ברנע פרגו, כך אומר ניר חפץ, מה שקרה עכשיו בחיים האמיתיים, האנשים האלה, נתניהו, חבורתו, אין להם שום רגש אלייך. הם היו מבזבזים אותך ואותי, וכל אחד באינטרס שלהם ברגע. אז מה שקרה עכשיו נותן לך עוד פוליסה, הוא אומר לה. פוליסת ביטוח. עכשיו, אומר לה ניר חפץ לשלומית ברנע פרגו ב-2010, עכשיו תעשי את בשקט, בלי שזה יצא החוצה,
לפוצץ תמיד תוכלי, או דרך מבקר המדינה, או שפתאום תחליטי ללכת לדור. ואתה יודע, עכשיו, כן. וכשאתה קורא את הדברים האלה, אתה בעצם מבין איך נטוות אותם חוטים, תפירה על תפירה על תפירה, שנים על שנים, ופתאום זה ככה. אבל אני אגיד לכם עוד משהו, והתייחסות שלך, חאג'בי. תשמע, לא, רגע, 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 אני חייב להגיד לכם פה משהו. עזבו בין השורות, בסדר? רק יש אנשים בבית שואלים, רגע, אז אם יש לך מה ללכת לפוצץ, מה היה שם? נכון? נכון. לצורך העניין. אז בוא נגיד ככה, אפשר להסתכל על זה בכמה דברים. אם היה, למה לא הלכת? להגיד. זאת אומרת, את מסתירה מידע, יועצת? משפטית. משפטית? את מסתירה מידע. זאת אומרת, גם ככה את עוברת עבירה, אם את נכון. לא מספרת. נכון? מה, אתם תופרים יחד, תקופה, ארוכה? מחכה כשזה רלוונטי. מחכה, מטעמים, זה עוד כלום לעומת כל החומרים שיש, כן? אבל אני אתן לכם פה דוגמה. זה דבר אחד, למה את לא עושה שום דבר? שתיים, אם את חושבת שמשהו לא בסדר, לכי לנתניהו. עושים אצלך דברים לא בסדר, תדע. דברי? לא, תופרים. אגב, בהמשך הדרך אני אראה לכם כאן עוד מההקלטות האלה, איך הוא שולח אותה לצלם חומרים, ולשמור חומרים, ולתעד חומרים, ולעשות קומבינות מכאן הודעה חדשה. כן. תראה, ההקלטה הזו מוכיחה באופן חד משמעי שאנחנו לא יודעים מי ישמור על שומר הסף. שלומית ברנע פרגו, מההקלטה הזו שעולה, אנחנו למדים שהיא עובדת אך ורק ממניעים אישיים. אם ראש הממשלה נחמד אליה, אז יש לו סטנדרטים אחרים ומותר לו או אסור לו. וכשראש הממשלה לא נחמד אליה, אז אסור לו כל דבר שהיא יכולה. זאת אומרת, אתה מבין ששומר הסף הוא פועל על פי גופו של אדם ולא על פי גופו של עניין. ולכן, מי ישמור על שומר הסף? עכשיו, פה כשאני קורא את ההקלטה הזו, אני מבין שניר חפץ, לפחות ככה אני מבין, לכאורה ניר חפץ הוא התהיות לגבי עד מדינה שלו. המקליט הלאומי גם. המקליט הלאומי, התהיות לגבי עדות עד המדינה שלו הן קשות. ואני אסביר למה, כי כנראה שהחפץ מרגע נחיתתו במשרד ראש הממשלה, יותר נכון עבודתו עם ראש הממשלה, הוא החליט שהוא מה שנקרא שומר כדורים ליום של מלחמה, הוא שומר איזשהו מסמכים וחומרים כדי למלט אותו עצמו מדברים אחרים שהיה אסור טוב, לו לעשות. רגע, רק לפני הפסקה, אני אעשה לכם עכשיו את ההקשר של כל הדברים האלה. הקלטת הזאת נמצאת בידי המשטרה מ-2018, נמצאת בידי היועמ"ש מנדלבליט, נמצאת בידי הפרקליטות. עכשיו תשאלו, למה? תשאלו אותה בעניין הזה, אבל כנראה מחזיקים אותה או משהו כזה, כי אחרת, למה לא עושים שום דבר? אבל אני אסביר לך בו, אז למה לא עושים? מאחר שאם יפתחו בחקירה נגדו, הרי הוא עד מדינה. למה לא עושים שום דבר, חברים? למה לא עושים שום דבר? פשוט כמו הממד החמישי, ככה זה עובד כאן. לא ביבי, לא חוקרים. מי שיכול לתפור את ביבי, מחבקים. ככה זה עובד במדינת ישראל. וגם אתה, ראש הממשלה בנימין נתניהו השם, יכלת לגמור עם זה מזמן, לא עשית. עכשיו אתה אוכל את כל הסלט הזה, בלי מלח, ללא תבלינים. הפסקה קלה, ואנחנו חוזרים. חזרנו חברים, קצת תגובות שלכם לפני שנמשיך ונעבור לסרטונים. גולן ורויטל עטיה, תקשיבו, זה מפחיד לא פחות מהקורונה. כן, כן, זה מאכזב מאוד, מפחיד, לא יודע, בואו נלך להצביע בבחירות, המון אנשים, אז זה יהיה קצת יותר קל. אבל זה הסיפור. מה עוד? רויטל ציון כותבת, הציבור כבר עייף, הוא מדוכה, ומזל חגי כותבת, אולי ניר חפץ הוכנס לתפקיד כדי להפליל. מאוד יכול להיות, הכל יכול להיות, אנחנו לא יודעים. מה שאני כן יודע זה שאיך שהוא נכנס, הוא התחיל להקליט. בטום. למה בן אדם נכנס ומתחיל להקליט? מעניין. מה יש לראש מערך ההסברה של ישראל להקליט עבודות בבית? או דברים שקשורים? או לקמבן ככה ולהגיד לה, אל תספרי למבקר המדינה וכותוב, לא יודע, דיברנו על זה. תזכור גם שמי שמקליט יודע שהוא מוקלט והוא מדבר באופן אחר. באופן שירצה, שבסוף שישבו בקלטות. מי שמקליט הוא גם מוקלט. ברור. הוא יודע. זה לא הקלטות סטנדרטיות. בדיוק, זה לא הקלטות ששני הצדדים לא יודעים. ברור, היא אולי לא יודעת. אבל הוא יודע. ואז הוא משמיע את משהו. כן, ויפה ידיד ציון שכותבת לבו, אז תפסיק להאשים את ביבי, כנראה לא יודע שיש לו חפפורות מסביבו. מה זה קשור? קיבלת את הדוח של ויינשטיין על מנדלבליט, אופס, הביתה, מזמן, הביתה, בלי קשר אליך. בלי קשר אליך. ראית את ההתנהלות בדרך של מישהו? הביתה. פסקת ההתגברות, כחלון לא רוצה, הביתה, מפרקים ממשלה.
אי אפשר, אי אפשר אחרת, זה לא עובד אחרת, אי אפשר רק להאשים את האחרים כל הזמן. מה לעשות? מה לעשות? הוא היה טוב מדי בקטעים האלה, באמת היה טוב מדי, כי אני יודע מהאנשים מסביב, רחם על מנדלבליט, זה הייתה, זה אמר לי אחד הבכירים, באמת שסביבות ראש הממשלה, שאמר לי שהוא רחם על מנדלבליט, הוא לא רצה שבפרשה הזאת הוא יגמור את הקריירה. כל המרחם על אכזרים, סופו שיתחזר לרחמנים. סופו. תראו, גם ראש הממשלה עושה טעויות, אנחנו מודעים לזה, אף אחד פה לא מנסה לייפות את הדברים. אבל ראש הממשלה הזה, הספציפי הזה, אנחנו יודעים לאיזה הישגים הוא הביא אותנו ולאיזה הישגים הוא הביא את מדינת ישראל. ואנחנו במכלול של הדברים צריכים לראות את הטוב, אנחנו רואים את הטוב, ודברים יסתדרו, דברים יסתדרו בעזרת השם. טוב, בואו נראה, בואו נקפוץ לאשדוד, לאדוארד עם הסרטון שלנו. הנה. ערב טוב, בועז. שמי אדי, אני בן 38, מאשדוד. רציתי לדבר איתכם על הנושא של קורונה בתחבורה הציבורית. לאחרונה אנחנו יודעים על כך שהרבה מאוד נדבקים הם בתחבורה הציבורית. קודם כל אשמח לשמוע ממכם מה דעתכם על זה. ובנוסף אני רוצה לומר, אם הנוסעים והציבור היה נשמע להוראות של משרד הבריאות מתחילת הקורונה, לא היינו מגיעים היום לאותו מצב שאנחנו נמצאים בו. בכל אופן, חשוב לי מאוד לשמוע את דעתכם על כך. תודה וערב טוב. דעתנו. אני אגיד לך, בועז, אני שומע בזמן האחרון, הרי בגל הראשון כולם הללו ואמרו שההתנהלות של נתניהו הייתה מצוינת, והיום כשאנחנו נמצאים בגל השני... לא, היו גם כאלה לפתוח, לפתוח, שגעו אותו לפתוח. אני רוצה, בוא, הקורונה זה לא משחק של אפס או מאה. צריך למצוא את האיזון הנכון. לדוגמה, בנושא של תחבורה ציבורית, זה לא או לסגור את התחבורה הציבורית או לפתוח אותה. בוא קח לדוגמה, מי שעולה לתחבורה הציבורית צריך לעלות עם גם מגן פנים וגם כפפות. עכשיו בוא קח את כל המובטלים, אם אתם זוכרים, להבדיל, כשהיינו בתחילת שנות ה-2000, כשהיינו עולים לאוטובוס, היה עולה פעם בכמה מתחנות, היה עולה מאבטח, כי היה אז את התקופה של הפיגועים. בוא כך, תקים מערך, משרד התחבורה, שרה רגב, תקים ממערך אבטחה, כמו שהיה אז, שיעלו, יהיו מאבטחים, קחו את אלו, יש היום מספיק מובטלים, שעלו ויבדו, יאכפו את העניין של אנשים שנמצאים עם מסכה ועם מגן באוטובוס, לדוגמה. הדברים הם לא או לסגור או לפתוח. זה לא הולך ככה. מזל שאין את האוטובוסים של פעם שהיו ככה. בדיוק. צריך את האיזון המידתי הזה, וצריך למצוא פתרונות יצירתיים. אותו דבר במסעדות. מסעדות פתוחות, לעשות מרחקים מסוימים. היום יש מלא מובטלים, ושזה מאוד מצער, אבל אפשר לעשות המון בפיקוח. ואכיפה אפשר לעשות המון בדברים האלה. היו עוד המון אוטובוסים שלא נמצאים בשירות, אפשר לצרף אותם לשירות ההסעות. להפחית את כמות הנוסעים באוטובוסים, אבל אתה יודע מה עוד? אחריות אישית. זה אין ספק. אחריות אישית. כל אחד ואחד מאיתנו חייב לקחת אחריות אישית ולהתנהל כראוי. אנשים לא שמים מסכות. ואתה יודע מה אני רוצה להציע לנהגי האוטובוסים האלה? הם הגיבורים. להתמודד עם כמויות אדירות של נוסעים שרוצים להיכנס לאוטובוסים. ולדרוש מסכות. ולדרוש מסכות, זה לא פשוט. אז זה מה שאני אומר. צריך להקים, כמו שאמרתי, זה פשוט אפשר לעשות את זה. להקים איזשהו מערך, כמו שהיה אז, של הבטחה באוטובוסים. אותו דבר, אכיפה כזו, של מבטח שעולה בכמה תחנות. הרי בואי, נהג אוטובוס נוסע. נכון. הוא לא יודע מה הבחור במושב מספר 50, אם הוא עם מסכה, בלי מסכה וכדומה. בסוף, כמו שאת אומרת, זה הכל אחריות אישית. צביקה כותב כאן, משהו שאני מסכים איתו לגמרי, הוא כותב, מאז שקמה ממשלת החירום, הכל מדרדר. אשכרה, מאז שגנץ נכנס, הכל... תקשיב, בועז, בוא נודע על האמת. אכלתם לאהוב את בר סימן טוב, לא לאהוב את ליצמן, לאהוב את מה נתניהו עושה. הדברים עבדו, לטוב ולרע. לא שלא היו טעויות, היו טעויות, אבל דברים פעלו. היום עם הממשלה הפריטטית הזאת, שאף אחד לא מבין מה הם עושים. כן, אבל זה ראש הממשלה הקים אותה. בוודאי. אז אני אומרת דבר כזה. מה דעתך שראש הממשלה יקרא לחליפי ויגיד לו, חליפי, תקשיב, אני מסיים את הממשלה הפריטטית הזאת. מה, הוא ילך לבחירות? הוא יקבל 4 מנדטים? לא, אבל ברגע שהוא מסיים חצי שנה, גנץ ראש הממשלה. זה הקושי. אני מבינה את הבעיה. זה לא הקושי. זה לא הקושי. זה גומר את נתניהו. זה גומר את נתניהו, אני מבינה את הבעיה. אבל המצב הזה של היום, איך שאנחנו מתנהלים,
הוא פשוט בלתי אפשרי. אני שומעת על ישיבות קורונה שלא מסתיימות, כי לא היה מספיק סבב שרים. לא כל השרים דיברו. זה הרי לא הגיוני. לא הגיוני שהחלטות בריאותיות לא מתקבלות, בגלל ששרים לא מסיימים לדבר את מה שיש להם להגיד. משהו פה חייב להשתנות. משהו פה חייב להיות אחרת. זה לא יכול להמשיך כך. אנחנו רואים את התוצאות בשטח. ואני מציעה שתהיה פה חשיבה מחדש. אני סומכת על ראש הממשלה שימצא את הדרך איך לנהל ישיבות קורונה בצורה הרבה יותר מעשית. זה נכון שזה עניין של מדיניות, אבל כמו שאת אמרת בהתחלה, אנשים הם מקלים ראש היום. ברגע שנפתח המשק, אנשים התחלו להקל ראש, ולא באמת. היום בואי תספרי לי כמה היום ראית ברחוב שהולכים עם כפפות, לעומת באותו גל ראשון, שכל שני היה הולך, כל אדם שני היה הולך עם כפפות. בכלל לא. אין בכלל, אין את הדברים האלו. כמה ראיתי מסכות, לא מסכות, עם מגנים. כמה ראיתי, היום את לא רואה. למה? מאחר שהמשק פתוח, החיים הם חיים רגילים, ואז אנשים מקלים ראש. אז קודם כל, כמו שאת אומרת, זה חשוב מאוד, העניין של האחריות אישית. זה לפני הכל, לפני האכיפה, לפני הכל. אבל העניין של האכיפה, הוא עניין משמעותי פה, כי אנחנו לא יעזור, אנחנו העם היהודי, אנחנו הישראלים, אנחנו ראש גדול, אנחנו אוהבים תמיד להתחכם. צריך אכיפה. אכיפה, ובואו נראה מה יוסף ססון, הירושלמי, מדבר על מה שזרקתם פה בין השורות, גם על זה, הנה. ערב טוב, בועז. הימין היום שווה יותר מ-61 מנדטים, לכן לפי סדר עדיפות צריך ללכת לבחירות חדשות כדי א', למגר את המולסה השמאלנית מקרב הממשלה ולתת לה לתפקד כראוי, 2', לצמצם את הסמכויות של היועץ המשפטי לממשלה, 3', לצמצם את הסמכויות של בית המשפט העליון ולהגביל אותו מלמחוק ולהסיר חוקים של הכנסת של נבחרי העם, וארבע, חשוב מכולם, ללכת לריבונות מלאה חודש לפני הבחירות בארצות הברית, ושלום על ישראל. קודם כל, מדבר לעניין, צריך לומר, בהחלט מעניין, רק אני אומר את דעתי, הנושא של בחירות כרגע... קשה. קודם כל, בשביל צריך משהו כדי לפרק את הממשלה, צריך הנושא של הריבונות כנראה עוד מהפרק, את זה שאתם רואים שלא מדברים על זה, בימים האחרונים, כמה זמן אני אומר פה שלא תהיה ריבונות? כן. כולם אמרו לי, אדם, אתה מדבר, אתה לא מבין. פוליטיקה, אנשים לא מבינים פוליטיקה. אבל לפי ההסכם הקואליציוני, מה שנקרא המסע ומתן על הריבונות, או יותר נכון, בין גנץ ונתניהו, יתחיל רק מהראשון לשביעי. לא, היא קבע בראשון לשביעי, אז בואו, אנחנו כמה... אבל אין לו מסע ולא מתן, יש. לא יודע, אני אומר, המגן... בתוך הימין אין פתרונות לזה. אבל בסדר, אבל צריך באמת להסתכל על העניין הזה. אני אישית בעד בחירות, אני רציתי עוד שלא תקום בכלל הממשלה הזאת. ברור. אבל אנחנו בתקופת קורונה. וזה פרמטר, כי נתניהו יודע לשחק, נתניהו יודע לשחק עם פוליטיקה יותר טוב מכולנו, מבין יותר טוב מכולנו, מה שאנחנו חושבים שלא יכול. אני זוכר כאן איך בערב לפני ממש שהתפרק הכל, ערב לפני יזבק אני קורא לזה, לפני החיבור הזה, עמדתי כאן באולפן, הרמתי ידיים, אמרתי נגמר הסיפור. אני, כאן, עמדתי, זהו, נגמר הסיפור. והקסים קסם קוסם הזה, לא יודע מאיפה שלף, פירק את כחול לבן, רפי פרץ פירק לו גם כן אותו מימין, לא יודע, הוא עושה דברים של... ואף אחד, אף אחד, בכל צמרת הליכוד אפילו לא חשב ולא חלם ולא הבין מה שהוא הולך לעשות. איך אני יודע? איך אני יודע? חלק היו ככה כתבו איתי, אם אני יודע מה קורה. אם אנחנו יודעים מה קורה. אז אתה מבין שהוא עושה את הכל ככה בזה, והאיש רואה קדימה, אבל... יש לו בתוך המשוואה הזאת משתנה, שהוא גם משתנה כל הזמן, שהוא לא, אי אפשר לקחת אותו בחשבון, זה לא פוליטיקה, זה קורונה. ועם זה הוא צריך לזוז. אף אחד לא יודע לאן הקורונה הזאת לוקחת אותנו ומה עושים. ולכן בחירות, אתה יודע איך אתה נכנס, אתה לא יודע איך אתה יוצא. בטח בתקופה כזאת, כפי שאמרת. ואני חושבת שזה בעצם עקב האכילס הכי גדול, כי זה משפיע על כל הלך החיים שלנו במדינת ישראל בחודשים האלה, וזה גם ממשיך להשפיע. אבל כמו שאתה אמרת, אני שמה את מבטחי בראש הממשלה הזה. אני יודעת שהוא יודע לנהל, הוא יצא ממצבים בינלאומיים, מצבים פנימיים מאוד מאוד קשים, והדברים באו לידי ביטוי. אני מאמינה שדברים יסתדרו, וכמו שאתה אומר, לצערי, בחירות כרגע זה לא דבר רלוונטי.
אני רוצה להגיד את זה משהו דווקא בזווית אחרת שהוא אמר. הוא אמר שאנחנו, הימין היום שווה 61 מנדטים, ואי אפשר לעשות כל מיני שינויים בכל הנושא של מערכת המשפט. אני רק רוצה להגיד שאנחנו כבר היינו בממשלות ימין, שהיה 61 מנדטים, ואני מוריד את כחלון. היינו עם ליברמן 66 מנדטים, ולא היה, ולפעמים יש ח"כים מהימין שהם האחרונים שירצו לעשות שינוי במערכת המשפט. ויש ח"כים, לפחות לשעבר שאני יודע, מהשמאל, שהם הראשונים שיעמדו עם דגל ולעשות במערכת המשפט. אז כשאני אומר הימין, זה לא תמיד הימין כזה שירצה לעשות את השינוי, וצריך בסופו של יום 61 חברי כנסת, זה לא משנה ימין או שמאל בסופו של דבר, כי יש ח"כים ימניים שבחיים ולעולם הם לא יעשו את השינוי במערכת המשפט. טוב, רגע לפני הפסקה, אני רק אספר לכם שמחר אנחנו נהיה כאן עם שעתיים, מ-9 עד 11, מהכותל המערבי, י"ז בתמוז, תוכנית מיוחדת לנשמה. הדברים האלה שבלעדיהם אפשר לסגור כאן את הבסטה. פשוט כך. אז מחר שעתיים של האולפן הפתוח, בין 9 ל-11, הישר מהכותל המערבי, עם אורחים שונים, י"ז בתמוז, חשוב, חלק מרכזי במה שמוביל אותנו. הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. באולפן הפתוח חזרנו לפני שנמשיך עם הסרטונים. אבישי שרעבי, מה קרה היום? עמרם, חג'בי, שרעבי, הבאתם סרוג, לחוך, משהו? מוזמן ביום שישי, ביום שישי בבית. מרק תימני, משהו? מה זה מרק תימני? חיל בפיתות, מרק, בשר, עוף, שניכם מוזמנים, אמא של אמא, שרה, הם בדרך. אנחנו בדרך, אני בא עכשיו. עכשיו. נחזור בסוף שבוע הביתה, טוב. אף פעם בעיה. אבישי שרעבי שואל, מה עם חיבור ארגוני הימין? הבטחת עם סימני קריאה עד שנגמר לו הזה. כן, נכון, הבטחתי לטפל, ואני אספר לכם מה קורה. מה שאבישי שרעבי כאן מתכוון, זה ארגוני הימין שמארגנים את המחאות. היה בהתחלה ארגון אחד, ופתאום התפצלו. מתמנון הארגון, התמנון הנפלא הזה שעבד יפה, כל זרוע החליטה ללכת למקום אחר. אני חייב לומר לכם שהתחלתי לטפל בנושא, היה רצון טוב בהתחלה, פוצץ. זה למושך לפה, זה לשם, לא אכפת לי מה הוא כן, זה לא, זה כן, זה לא. אני קיבלתי החלטה עם עצמי, מי שמארגן הפגנה, נעזור, נפרסם, נעשה רעש, כל היתר, הרמתי ידיים. אז אני יכולה לפנות אליהם, כי אני אקריך את מהפעילים. זה שם איבה. אני פה רק להגיד להם. אז היה. חברים, אנחנו ממוקדים מטרה. חבל, חברים, אנחנו ממוקדים מטרה, ולא להתעסק במי אכל למי, ומי שתה למי, ומי אמר למי, ומי... כן, אבל יש שם הרבה יותר עמוק, זה יותר עמוק, זה תובע את זה, וזה ככה, וזה הגיע... חבל מאוד. הגיע למקומות עזועים, אנשים רבים למען המדינה, בשביל, במקום לריב רק למען המדינה, רבים בין המדינה. ובאז לא תתאה, שאנחנו... הם אוהבי ארץ ישראל, המדינה חשובה ברור, להם. ברור, ברור. בכל מנתם. אגב, אני אגיד לך גם עוד משהו, אני גם בטוח שבשמאל המדינה חשובה להם, רק שהם רואים את המדינה אחרת. בואה, לא אנחנו בימין אף פעם לא ידענו להפגין. אף פעם לא ידענו להפגין, אף פעם לא ידענו לצאת במסות. אגב, אני רואה בהפגנות ממד אחר ממה שאחרים רואים. הם הרבה מפגינים, הם חושבים שזה ישפיע על מנדלבליט, זה לא משפיע על אף אחד. ההפך. כן. אני רואה בזה משהו אחר, זה פשוט מאחד, במיוחד לקראת לפני בחירות. נכון. מכניס את האנשים לראש, מהיר אותם. נכון. זה העניין של ההפגנות שאני רואה בימין. בשמאל, אין עניין, השמאל זה מערכת כספית, זה משהו אחר לגמרי. בהחלט. עניין פוליטי נטו. נכון. שום דבר אחר. זה הסיפור, חברים, ומה לעשות? מה לעשות? טוב, עוד שאלה שיש, טוב, אחר כך שאלות, יש כאן על גל הירש ובלפור ועוד ועוד ועוד. בוא נקפוץ לרוסיה באהבה, לניסן יופה, יופה, ששלח לנו סרטון מרוסיה. הנה. שלום בוש, מניסן, מרוסיה מדבר. כואב לי המצב בישראל עם הקורונה, עם כל החולים. כבר 1,000 נדבקים ביממה. אני המצאתי מין פתרון כזה. אם יאפשר, נגיד, להוציא את החולים לאיזשהו עיר הסגר, אחד עם הרופאים, עם הבתי חולים, עיר, נגיד, כמו אלעד, נגיד, לפתוח את עיר אלעד למין תיירות כזאת שאחרי השיקומי, יש שם את כל המצע, יש שם בתי מלון, יש שם הכל, להוציא את האנשים לשם, שהם שם יבריאו, לעשות מין איזשהו שם בסיס בריאותי, רפואי, ובסופו של דבר זה יכול לפתוח את כל המשק,
של ישראל. א', אני חייב להגיד, על פניו הצעה מעניינת, אבל אם אתה עושה את זה ישר מטבריה, מה איתנו? בדיוק. מה איתנו? לא, אבל אי אפשר לסגור. נשלח אותם לגולג ברוס. אבל תשמע, זה בעצם מה שאמר כאן ניסן, אומר דבר מעניין. דבר מה, לא, אני אגיד לך, אני אקבל אותו קצת. אני לא מסכים, אני אגיד לך עוד מעט למה. רגע, אני לא אמרתי שאני מסכים. אני אומר, הוא אומר דבר מעניין, שזה בעצם כמו פרויקט המלוניות, אבל הוא אומר, תרכז את זה במקום אחד. במקום מלונית בירושלים, מלונית בזה, זה להטיל את הסיכון. אבל זה לא סוגר את אילת. תיקח את רצועת מלונות שבמלא לא עובדת, תתלבש עליה, תעשה מין עיר קטנה, אין מיליון... כמה חולים היום יש בקורונה פעילים? 10,000 חולים? 13 אם אני לא טועה. 13,000 חולים, 13,000 חולים. אם אתה מרכז אותם באילת, אתה גומר את העיר. מה עם התושבים של אילת? חוץ מזה, אתה גם נותן איזשהו קטן, בוא שים לב למלונות שהיו מלונות קורונה. יש להם איזשהו, גם היום, כיום, גם המלונות שסיימו את תפקידם, לא מכלסים אותם, יש להם סוג של קטן, זה סוג של העיר מקלט. אז תחליף את השם, במקום שרתון, תעשו אותם עיר מקלט. אני, זה לא, התוצאה של המלוניות, זה הכי נכון. אבל מה שרציתי להגיד שאהבתי אצלו, שמחפש דרך אחרת, יצירתית, פה כולם מקובעים, אף אחד לא מחפש דרכים. אבל אתה יודע, מאוד אהבתי אצלו, שאתה רואה את המעורבות של יהודי העולם, מרוסיה. הוא דואג על המצב הבא. רימו לך פה שאלה בעניין הזה, כן? זה קורה כל יום. כל יום, אתה רואה פה מארצות הברית. נכון. את לא גרה פה, צריך לומר. אני מחולקת את זמני. לא, בוא נעשה את הדברים, איפה את חיה, המרכזית? אני נשואה ליהודי אמריקאי מקסים, ואנחנו גרים בניו יורק. אני הגעתי להצביע בפעם השלישית על חשבוני הפרטי, בבחירות, הצבעתי לליכוד. לא בי 15 שלחו אותך להצביע, משהו? לא, אף אחד, על חשבוני. תקשיב, הכללות והמילים היפות שקיבלתי כתוצאה מהטיסה שלי לפה, שהמטוס התבע ושלא תגיעי, הגעתי, הצבעתי ונשארתי בגלל הקורונה, ואני בן זוגי שם שיחיה כבר 4 חודשים בניו יורק עם המאומות ועם הבלגן. קיבלת מתנה להיות בארץ. ואני נהנית מכל רגע, ואתה יודע מה בועז? ברי, שהוא זה שם של בעלי, הוא יודע את המחויבות שלי לארץ ישראל, הוא מכבד את המחויבות שלי לארץ ישראל, זה חשוב לו באותה מידה. הוא רואה את מה שאני עושה, הוא תומך והוא מחזק, ואני פה כדי להמשיך לעשות... אבל השאלה, ומה ששואלים, כמעט כל ערב יש את השאלה הזאת, כי אנחנו מראים סרטונים של יהודי העולם, ואז כותבים לי, יש כאלה שהם פשוט שואלים, איזה זכות יש לכם להתערב אם אתם לא גרים בארץ? אוקיי. אז קודם כל, אולי לגבי... אמרתי בעדינות, שאני תצביני. לא, אני יודעת, אם תראה איזה דברים קיבלתי, אז תבין שקיבלתי דברים הרבה יותר. לא, אני שואל את זה מימין, זה מימין. בסדר גמור, חברים, זה לגיטימי לחלוטין, זה שאלה לגיטימית לחלוטין. במקרה שלי ספציפית זה לא כל כך רלוונטי, כי אני עובדת בחברה ישראלית, שעובדת מול ארצות הברית, אני משלמת ביטוח לאומי ומס הכנסה וקופת חולים בדיוק כמו כולם. אז המשכורת שלי משכורת ישראלית, אז ככה שיש לי את כל הזכות לבוא ולהצביע. לגבי חברים שלי שמגיעים, חברים, אתם לא מבינים כמה היהודים בעולם, במיוחד הישראלים, עושים בשביל ארץ ישראל ובשביל מדינת ישראל ובשביל שמה של מדינת ישראל, במיוחד בתקופה הזאת שאנחנו מאבדים את יהודי העולם, במיוחד את אלה שהם נולדו בעולם ולא ישראלים לשעבר. איזה עבודת קודש הם עושים בכדי לשמר את שמה של מדינת ישראל, בכדי לקדם את מדינת ישראל כמדינה יהודית, ולא לאבד אותה. אתה יודע, אני לא אכנס יותר מדי לעניין, אבל שתדע לך שאנחנו בארצות הברית מתמודדים עם דמוקרטים, יהודים דמוקרטים, שהם איבדו את דרכם כיהודים בארצות הברית. אתה רואה את הלקיחה לשמאל הפרוגרסיבי שאליו הם מגיעים, אז אנחנו שם, היהודים הישראלים, עובדים באהבה ובשמחה, ונוסעים ומקדמים. אני עושה פעולת התנדבות שם מכל הלב. אני מרגישה שזו זכות וחובה שלי לבוא ולהצביע. יש גם דוגמאות שאני יכול לתת. יש גם הרבה יהודים שיש גם... יש גם הרבה יהודים שבחול שהם נסעו לשם כדי לשרת. ברור. באמת, הדוגמה מדהימה את ג'ו. ג'ו ידיד חבר טוב, הוא עושה עבודת קודש בארצות הברית. הוא לא זז בלי דגל, בכל חור, מכוניות, מסירות. ג'ו, דוגמה מדהימה, מספר אחת לדעתי בארצות הברית על העשייה שלו. באמת, יישר כוח, אין מילים. באמת, עושה עבודה, ויש עוד לא מעטים. אני מכיר את דוקטור רחמים קארו מלונדון, שהוא כל הזמן בא להצביע. הוא רופא בלונדון, בא, נוסע להצביע, לא משנה שהמפלגה שלו ימינה לא נכנסה. אבל... יש הרבה וטובים. כן, הוא התבאס פעם אחת, בא להצביע מלונדון, לא עברו את אחוז החסימה. לא רק שהיא לא נכנסה, גרמה לקשלות ימין שלה. כן. לא רק שהיא לא נכנסה, גרמה לקשלות ימין שלה. אבל זה אנשים, באמת, יש יהודים בעולם, רבים מהם אלה ששולחים לנו גם את הסרטונים וזה, ועוקבים גם אחרי התוכנית, שהם באים לכאן,
והם דואגים, והם גם מתפעלים את המשפחה. נכון. אני יודע כל הזמן מתפעלים את המשפחה, ללכת ולעשות וזה, אז מעורבים, ולא כל מי שנמצא חברים בחול, אמרתי את זה השבוע, הוא חי בחול, זה בגלל שהוא רוצה. ממש. יש כורח נסיבות, יש דברים כאלה. אצלי במיוחד זה פשוט נסיבות, זה הורה וניסולי שואה. זה יותר מורכב מסתם פשוט לקום וללכת. ומי שמכיר אותי יודע שאני מחויבת לארץ ישראל כל חיי, ואני אמשיך לעשות את זה גם משם וגם מפה. בסדר, אנחנו דיברנו עם אלעל וכאלה שלא יתנו לך יותר לצאת, ואת נשארת פה. אז אני... היא לא יכולה לצאת, זהו. אי אפשר לצאת. עד שאין, עד שלא מסתיים את הקורונה, היא לא יכולה לצאת. אין לה ויזה עכשיו לעשות את זה, נגמר הסיפור. טוב, נספיק עוד מעט סרטון. בואו נעבור לגל הירש, כותב לנו כאן, גילי, דברו על נושא של גל הירש. צייצתי היום, היום צייצתי, בואו נראה רגע את הציוץ שלי. אתם יודעים פה, הכל זה לא מתוכנן, אז אנחנו ככה נכנסים. היום, ממש דקות אחרי שקיבלנו את ההודעה מהפרקליטות בנושא של גל הירש, כתבתי כך. פתאום מודיעים לגל הירש שיש כוונה להעמידו לדין בחפוף לשימוע. איך זה תמיד קורה כאשר את בן אדם מתקרב לתפקיד ציבורי? איך אמר מנדלבליט? הסירחון עלה לשמיים. טוב, התזמון... כל פעם, כל פעם... תראה, אני אגיד, אני רוצה להגיד משהו להשלמת התמונה. תראה, הפרקליטות נוטה תמיד בנקודות מסוימות לשלוח את אותו מכתב. הרי המכתב הזה מה אומר? אנחנו קראנו את חומר החקירה, אנחנו מתכוונים להגיש כתב אישום, אלא אם תבוא ותוציא לנו איזה שפן בשימוע שבו אנחנו זה. עכשיו, אני מזכיר לך שגם ראשי עיר קיבלו הם מכתבים כאלו בכפוף לשימוע, בדיוק כשנכנסים לשנת הבחירות. החקירה יושבת 5-6 שנים, מבינה. נכנסים לשנת הבחירות, לשנת הבחירות, בום, מוציאים את אותו מכתב. הניסיון הזה של הפרקליטות גם להתערב, הרי בוא, אנחנו, לכל יש תזמון שם. הכל יש תזמון שם, לא בכדי הוא קיבל את זה עכשיו, לפני כזה שהוא מתקרב לתפקיד. כן, בדיוק עזר תפקיד. בדיוק, הוא מתקרב לתפקיד מסוים, ואתה יודע, היום יש מחפשים פרויקטור לקורונה, אני לא אומר, מחפשים... אני אשר אוכל מחר, אני ממנה אותו. אבל אני אומר, אותו מפכ"ל. הכי ראוי שיש. אני אומר שהתזמונים האלו הם לא במקרה. התזמונים האלו מתוכננים באופן חד משמעי, וזה לא רק בעניין של גל הירש, יש את זה בהרבה אנשי ציבור. במקום שהפרקליטות יבוא ויגידו דווקא אנחנו נעשה הכל על מנת למנוע את המכתב הזה שהוא יתערב באיזשהו משהו, אם זה בשנת בחירות, אם זה בתפקיד כזה או אחר, לעשות את זה לפני. לא, הם מחכים, תמיד יש להם את הזמן שבו הם מוצאים את זה באופן מתוכנן. אין פה צפרי. אתם מאמינים שפעם יהיה מישהו שיקום ויגיד, המלך הוא עירום? יהיה מישהו בפרקליטות שימצא את האומץ ויעשה את הדבר הזה? יש, הם מתראיינים... התוצאות. מדברים איתנו עם העיתונאים, כל מיני עובדים בפרקליטות. לא, אבל כך למשל את אינון סרטה למשל, הוא מתראיין ואומר שהוא בפרקליטות, יש המון דברים שצריכים... לא, אבל שמישהו שיביא את זה... אינון סרטה מתוך הפרקליטות... אני רוצה אבל להגיד לכם מה הייתי עושה, זה נשמע לכם פנטזיה, אבל זה מה שהייתי עושה. אם אני השר אוחנה, אני ממנה מיידית את גל הירש למפכ"ל. כמובן שכולם יגידו, אני יודע, לפיד וכל אלה. אבל מה? מה שיקרה, הרי תהיה התנגדות. ויגישו לבגץ, וכל זה וכל זה וכל זה. אבל אני רוצה שגנץ ואשכנזי וחבורתו יתנגדו גם הם. זו עילה להפלת ממשלה. בז, השר אוחנה שומע אותך. זו עילה להפלת ממשלה. בהחלט, השר אוחנה שומע אותך עכשיו. כן, השר אוחנה גם מספיק מתוחכם, הוא לא צריך אותי. הוא מספיק מתוחכם ויודע. הלוואי שזה היה ככה קל במובן הזה שהוא בא ומחליט, זה המפכ"ל, וזה כן, צריך להעביר, הוא יצטרך לעבור הרבה משוכות, והשר אוחנה העבירו אותו משוכות עוד ביותו שר משפטים, העבירו אותו משוכות בעניין של הפרקליט המדינה, זה לא... רגע, לפני ההפסקה, אני רק אקרא לכם פוש שיוצא עכשיו מאפליקציה של 04, תיעוד, מחבל יוצא מהרכב, משליך בקבוק תבערה לעבר מגדל עוז. נו, זה מן הסתם יוצא רק אצלנו, מן הסתם. אם זה הייתה אבן, עם DNA. הכל עניין של מדיניות. רק היו חושבים שזה שייך. שרוצים לפצח, מפצחים. אני אומר את זה תמיד, הריבונות זה דבר חשוב, אבל הריבונות המעשית זה לפצח את כל, ביום יום, לפצח את כל פעולות הטרור האלו. לשים דגש שאנשים יוכלו לצאת מאותם יישובים לירושלים בלי לפחד, בלי לחטוף אבן, בלי לחטוף בקבוק תבערה, בלי לפחד שהאישה יוצאת עם הילדים לבד במכונית. זו הריבונות האמיתית, שלא מפצחים את זה. הריבונות האמיתית זה ללכת לכפר של המחבל הזה וכולם החוצה עד שמביאים אותו. בדיוק. זו הריבונות האמיתית. הפסקה אחרונה ואנחנו מיד שווים. חזרנו על פן הפתוח, כותב כאן רייסמן על היהודים, הוא כותב כמה תגובות על יהודי ארצות הברית, לא ישראלים, לא דתיים, אחרים כותבים כאן רפורמים, וחנה יפה כותבת כל הישראלים בניו יורק הם שמאלנים, זה לא נכון, חברים, זה ממש, תראה דוגמה.
הנה דוגמה. אני בעוד רבים וטובים. מה, אלי ביר, ידידי, ששבועיים פה, שבועיים שם, עכשיו הוא בארץ, נשיא איחוד הצלה, מה הוא שמאלן, הוא לא יהודי, הוא חרדי. אז יש ויש, יש מקומות ויש מקומות, אבל יש התבוללות לא קטנה. יש התבוללות, אני רוצה שתבין, 30% מיהודי ארצות הברית הם רפובליקנים, בהגדרה שלהם. זאת אומרת, זה אנשים שהם קרובים למסורת, מחוברים לארץ ישראל, מאוד אוהבים את ארץ ישראל, תורמים כספית לארץ ישראל, פועלים בשביל ארץ ישראל. לצערי, הרוב, ה-70% הם בדמוקרטים. ומה שאמרת זה שהם אפילו הולכים עוד יותר קיצון. זאת אומרת, הם מאבדים את הזהות היהודית שלהם. במודע. במודע, מתוך רצון. זה דברים שאתה רואה ואתה נדהם. אנחנו, הישראלים שם, הבעיה היהודים, פועלים בשביל לחבר בחזרה עד כמה שניתן. ההתבוללות שם היא איומה, בועז. אנשים כבר לא, אין להם שום קשר, לא מבינים למה בכלל צריכים להיות יהודים. ואנחנו שם עובדים על מנת לא רק לתת להם איזשהו כיוון, איזשהו חיבור, להחזיר את הניצוץ היהודי בחזרה. המספרים שם אבל מפחידים, אנחנו רואים את הנתונים של... אז זה 70%, רובם של... יותר. הם התורמים הגדולים ביותר של המפלגה הדמוקרטית. היהודים. אבל מה הבעיה? שכאן יש כאלה שחוששים מהם, יהדות ארצות הברית. כאילו, מה תעשה כאן, יהדות ארצות הברית? אתה יודע, זה מעקב האכילס שלנו, וזה מחליש אותנו שם. התפיסה הזאת של מה תעשה יהדות ארצות הברית, קודם כל זה לא מקשה אחת, כמו שאתה רואה, אנחנו דווקא הרפובליקנים, מתוך כוח האמונה... אני רואה שאנחנו מסתדרים יופי. בדיוק, מתוך האמונה שלנו בצדקת הדרך, והאהבה והחיבור שלנו לארץ ישראל, אז הכוחות שלנו באים ממקומות אמת, נובעים מתוכנו. זה לא איזושהי ניסיון למצוא חן בעיני הגויים, נקרא לזה ככה. אנחנו מחזיקים ומחזקים את השורש שלנו, וזה מה שמוביל אותנו. אז רואה לטראמפ, ואת רואה שטראמפ מתנהל למען ישראל. נכון. שים לב. עם יהדות ארצות הברית שהיא מתנגדת לזה. בהחלט. בדיוק, ושים לב, על אף ולמרות 70% מיהדות ארצות הברית שתומכים בדמוקרטים ועושים הכל כדי לנגח את נתניהו, שתבין כמה אהדה וכמה נתניהו מנהיג גדול בעולם ובארצות הברית, על אף כל ה-70%, וזה היהודים הדמוקרטיים, אם על אותו, זה יהודים חזקים כלכלית, בהחלט. זה יהודים חזקים שמקושרים, ועל אף המנהיגות של ראש הממשלה נתניהו מעל הכל. לחלוטין. הוא נחשב שם לאחד האנשים החכמים המבריקים והעילוי הכי, הכי גדול שהם יודעים, ואתה יודע מה? נעשה שם איזשהו סקר, מי היית רוצה, אם זה פעם שיהיה נשיא ארצות הברית, אם בכלל אחד השמות שעלו ובמקומות מאוד גבוהים זה בנימין נתניהו. תגובה של לוי אני קורא, אתם יודעים כאן זה בלי קשר למהלך התוכנית, מה שאני רואה קורה, להיות פוליטיקאי בימינו זה קצת מסוכן, כי כל הסיכויים שהתפרו לך תיק, לא נכון. אם אתה מכחול לבן לא קרה לך כלום, אם אתה מהצד שלו... להיות פוליטיקאי בצד הלא נכון, זה מסוכן. כן, בדיוק. ובמיוחד אם אתה תדרוש שינויים משפטיים במערכת המשפט, הניסיון אומר, לפחות בכמה שרי משפטים שרצו לעשות שינויים, נתחיל אם זה נאמן, אם זה חיים רמון, פתאום ככה שאתה מתיישב על הכיסא, צץ לך איזשהו תיק, איזושהי חקירה, ואמר את זה גם הנשיא ריבלין, שהיום מגן מכל משמר, על המערכת המשפטית, על בית המשפט העליון, איך הוא אמר לאהרון ברק, אמר לו את זה, מה שאתה עשית פה זה לא מהפכה, זו הפיכה. ויש הבדל גדול בין מהפכה להפיכה, אבל היום אתה יודע, בסופו של דבר רואים שהכל תלוי על איזה כיסא אתה יושב, כדי להביע את העמדות. גם אם הוציאו אותך מהסיפור. נכון. בדיוק. טוב, רונית שמש כותבת, צריך שוב לשדל את האוזר והשותף שלו, שכחתי שמו, היא אומרת, אנדל, לתמוך בממשלה לפרק את השופט עם גנץ. עכשיו, השאלה הזאת היא מעניינת. למה? אתמול דניתי חבר כנסת דווקא, מישהו מחבר הכנסת בעניין הזה, ואמרתי לו, דעתי, שזה בלתי אפשרי עכשיו. אין סיכוי. כי אם עכשיו מתפרקת הממשלה, זה לא שאפשר להוציא את כחול לבן ולהכניס את שני אלה ול-61. אם היא מתפרקת, היא מתפרקת. צריך לבחור. ואז גנץ הולך להיות ראש ממשלה. אבל יש סייג, יש סייג. היא אלא אם, על פי הסכם הקואליציוני, אלא אם, בזמן שהיא מתפרקת מעל 75 חברי כנסת יצביעו נגד... הראשון שרץ להצביע זה ליברמן. אבל יכול להיות ש... אבל אולי יאיר לפיד לא רוצה להצביע שגנץ יהיה ראש ממשלה. איך תדע? אולי אתה, אולי מישהו אחר גם נכנס... זה באמת אי אפשר לדעת, כי גם יאיר... אי אפשר לדעת, אי אפשר לדעת. מתהפך. תראה, הסייג הזה... אני, ראש הממשלה נתניהו, רואה איזה 3-4-10 קילומטר צעדים לפעמים. הסייג הזה לא בכדי נרשם. לא בכדי, אתה יודע, בפוליטיקה, אנחנו קמנו כבר עם בחירות, פתאום מופז היה עם ראש הממשלה נתניהו, אני מזכיר לך, אנחנו הלכנו לבחירות, הלכו לממשלת מיעוט עם יזבק,
פתאום כחול לבן מתפרקת. בוא נגיד ככה, הסייג הזה לא בכדי. אז אני אגיד לכם עכשיו משהו שאני די יודע, בסדר? האוזר כבר בתוך החבילה. אנדל עדיין לא. בסדר, הנה, נספר לכם. כן, כן, הוא פחות או יותר בכוונותיו ורצונותיו מבין את העניין. אני חושב שהם גם מבינים את ה... תראו, אם היה 61 איתם, זאת הייתה ממשלת חלומות, ואני אסביר לכם למה. לא בגלל שהם רואים עין בעין עם ראש הממשלה נתניהו. אין שם חיבור בכלל. בכלל. בכלל, שום חיבור. כמו אני והמרק התימני. בסדר, אין חיבור, אני מזלזל על זלזול, אבל אני לא אוכל את זה כל יום. אז אין חיבור. אין חיבור בכלל. אפילו ברמה של ליברמן, היחסי האהבה האלה, נקרא להם ככה, בסדר? אבל השניים האלה יודעים שאחרי הבחירות אין להם שום סיכוי, נגמר הסיפור שלהם. נכון, אז... זה ההזדמנות שלהם להיות שרים, זה מה שאני אומר. להישאר, לעשות מה שהם רוצים. איך זה נקרא דרך ארץ? משהו כזה? דרך ארץ לא תהיה לאחר הבחירות האלה, הם יודעים את זה לחלוטין. ולכן זה מה שמצער בכל הסיפור הזה. אבל שים לב כמה... רק שנייה, זה מה שמצער. ארץ חוץ לארץ. ארץ חוץ, אולי בחוץ לארץ, גם לא נראה לי ששם. זה מה שמצער בכל הסיפור הזה, בועז, כי יכולנו באמת בקונסטלציות נכונות ואחרות כן לקיים ממשלת ימין בריאה, יציבה, חזקה, שהייתה מנהלת את נושא הקורונה, אתה יודע, מרימה את כל הסיפור הזה למעלה, ואנחנו מוצאים את עצמנו מדשתשים בכל מיני דברים ו... אני אגיד לכם מה הקטע, אתה לוקח את המנדטים של ליברמן, תוציא אחד נגיד, תיקח ממנו חמישה, בסדר? חמישה תיקח מליברמן, תיקח עוד האוזר והנדל, זה כבר שבעה, כי הם אנשי ימין, לא יעזור שום דבר. נכון. תיקח, אני יודע, את עומר ינקלביץ', שימין נטו, מי שמכיר. זה שמונה, יש שם עוד כמה, אבל נגיד אלה לבד. נכון. תראו איזו ממשלה יכלה להיות כאן. אותם שמאלנים המפגינים שם, צריכים להבין. אני לא מדבר עכשיו על בוגי יעלון, שהוא בתפיסת עולמו ימני, אבל הוא לא רק מי, לא בטוח. כן, לא, אבל נגיד, נגיד. במקור הוא לא, הוא תושב קיבוץ שלו. אבל נגיד, אתה יודע מה, עזוב אותו, לא צריך. שמונה, תוסיף למה שיש, ל-59 עכשיו. תראו איזה ממשלה הזאת. עכשיו, זה נותן גם לשמאל להבין שאין כאן סיכוי לשמאל. גם עוד 200 שנה, זה נגמר הסיפור של השמאל. אנשים לא מבינים. גם דמוגרפיה. החרדים מתרבים יותר מכולם. לחלוטין. והלוואי וכמה שיותר משפחות התרבו בישראל. בוודאי. אבל זה גודל. החרדים בשנים האחרונות עברו מהמפלגה של מה נוח לנו לימין. לגמרי. אין חיבור יותר עם השמאל. לא יכול להתחבר יותר עם השמאל. שס מלא שם זה אנשי ליכוד בכלל. לימין במעורבים. כן, אבל אני אומר בשס יש הרבה אנשי ליכוד וכאלה. בידות התורה. עכשיו הם מסתכלים על הם מסתכלים היום על השמאל. גם השמאל של כחול לבן, מה זה השמאל הזה של כחול לבן? זה תחבורה ציבורית בשבת, זה נושא הגיור, להפוך אותו, כל מיני נישואים אזרחיים, כל נושא הלהט"בים, בחיים הם לא התחברו אליהם. עכשיו, בלי זה אין להם מה למכור. אין, רק לא ביבי וזה, אין להם מה למכור. בחיים אין יותר חיבור של חרדים, הכל אפשר להגיד עליהם, נגד ההלכה הם לא ילכו. בוודאי. זה לא ימינה. ימין, הבית היהודי, הלכו נגד ההלכה. בגלל זה הלכה עליהם. בגלל זה, והתוצאות מדברות בעד עצמן, בוודאי. אבל אתה יודע, החיבור שכל כך דומיננטי כרגע, הוא החיבור של השנאה, חיבור של רק לא ביבי. זה מה שהוביל אותנו לכל המצב הזה, ואנשים פה היו מוכנים, והם מוכנים לקחת סיכון על ארץ ישראל, ושם רק לא ביבי. כן, אני שומע את הרצתות. לא, לא, אני אומר שזה מוכיח, תראה, למשל כמו אנדל והאוזר, זה מוכיח כמה יש כשל בשיטה הפוליטית פה במדינת ישראל, שניים, שהם בסקר הכי טוב של המפלגה שלהם הם 0.2, שזה אני מדבר על סדר גודל של 10,000 קולות, אם אני לא טועה, אלא אם תתקן אותי, והשניים האלו גרמו לכך שתהיה פה ממשלה בזבזנית, ממשלה מנופחת, ממשלה שבתקופת, ממשלה שלא יכולה לתפקד, זה ממשלה, לא מתפקדת. זה ממשלת שיתוק, לא ממשלת חירום ולא ממשלת אחדות, זה ממשלת שיתוק. אם אתה מסתכל על ההיסטוריה, כל ממשלות האחדות, גם אם זה בעניין של פרס ושמיר, זה היום ממשלת שיתוק. והשניים האלו, במקום שבזמן האמת היו יכולים ולקנות, פשוט לקנות את עולמם, היו להתחבר, כאשר אורלי לוי כבר הביאה את הנכונות שלה להתחבר עם ראש הממשלה, ניתן להתחבר, אז היו יכולים להיות פה... נחמן, כותב לנו כאן, נחמן יהודה. חבר'ה, בועז וחג'בי, אתם מסננים תגובות, זה ברור. בושה, אני ליקודניק לפני חג'בי וגם אחריו. קודם כל, אני לא יודע אם חג'בי ליקודניק, אבל... נחמן, נכון? נחמן יקר. רק שאגיד מאיזה שנה הוא. לא כתבת אבל שום תגובה, תכתוב את התגובה, אני אקרא אותה. כתבת רק שאנחנו מסננים, אז תכתוב, אולי זה לא הגיע.
ולא תמיד הכל רואים, אבל בסדר. טוב, זה הסיפור הזה. בואו נקפוץ לראות את הסרטון של יקיר התוכנית כבר, אמיר אברמזון מיתר. הנה. ערב טוב בועז, אמיר אברמזון. השאלה שלי כדלקמן. הוגשה תלונה לפייסבוק על בחורה מסוימת שמטיפה לרצח ראש הממשלה. כמובן שהגשתי גם תלונה במשטרה יחד עם כמה מחבריי. התשובה של פייסבוק, עיינו בתלונתכם ולא ראינו שיש בכך פגיעה בקהילה. אבל פגיעה בקהילה זה להגיד את המילה פלסטין, ערבי, פלסטינה, או דברים מהסוג האחר. אני מבקש לדעת מה ניתן לעשות בנושא. תודה וערב טוב. כלום. כן. לא סופרים אותנו, לא שואלים, אותנו זו חברה שלהם. חברה עולמית עם כוח מטורף. לא, לא, אבל בוא ניקח את זה רגע, בוא נעשה מזה קצת יותר, נקמת את זה, בסדר? יש את האתר של 0404, עכשיו מישהו מגיב משהו, אני יכול לחסום אותו אם לא בא לי? זכותי? נכון. גם זכותם. אומר לכם את האמת, זה לא פייסבוק, זה לא חברה שלנו. כן, אבל בוא, זה איפה ואיפה. לא, פייסבוק זה רשת חברתית. נחסמת על דברים. איפה ואיפה, אבל עדיין זכותם. אני לא אוהב את זה, שלא תתבלבלו, מגבילים גם אותנו. אפשר גם משפטית, יש פה עניינים גם משפטיים. כי אתה גם מייצר להם הכנסות, אתה עושה שם, זה לא ככה. לא, אבל בוא. אבל ברמת הבסיס, העיקרון, זכותם. זה כתוב בתקנון, זה זכותם. אז אנחנו נותנים פלטפורמות אחרות? אני חושב שאני עושה מזה... פייסבוק להבדיל מ-0404 זו רשת חברתית. וכשאני יודע שזו רשת חברתית, אז היא צריכה לגוון את מכלול פלורליזם של דעות. לא, אם אתה אומר משפטית, רגע, אבל משפט. אם אתה אומר משפטית, היום התגובות למשל ב-0404, ולא רק אצלנו, של חברת ספוט, ספוט IM, זו חברה גדולה מאוד, בינלאומית, זה תגובות חיצוניות שלא עוברות בכלל דרך המערכת, אלא מופיעות במערכת, אבל נכתבות בתוך השרתים של החברה, וזה חברתי לחלוטין. אחד שם מתווכח עם השני. זאת כן, אותו דבר. אבל פייסבוק מתיימרת להיות רשת חברתית שמגוונת עמדות. מגוונת עמדות, ובמקרה הזה אין פה שום פלורליזם, ויש פה איפה ואיפה בנוגע לתגובות. כי אם יש מישהו שמעלה איזשהו פוסט או תגובה, בנוגע להם, כמו שאמיר אמר, בנוגע לפלסטין או בנוגע להבעת עמדה מסוימת, אז מבחינתם יש בנושא מסוים, זה הבעת עמדה של חופש ביטוי בנושא אחר. אז רגע פוס, אני רוצה להקריא הודעה. ביתר עילית הוכרז המקום כשטח מוגבל לשבעה ימים. נקראת ההודעה, הודעה משותפת של משרד ראש הממשלה ומשרד הבריאות, ועדת השרים להכרזה על אזור מוגבל החליטה לאשר למפקד הצבאי של אזור יהודה ושומרון להכריז על השטח המונציפלי של ביתר עילית כשטח מוגבל לשבעה ימים. אין יוצא אין בה בקיצור. החל מיום ד' 8 בחודש, זה מחר, מהבוקר, מ-8 בבוקר מחר. לאור ההחלטה, כך, תוגבל הכניסה והיציאה לעיר ביתר עילית, וכן יוגבלו התנועה והעוסקים והעסקים בתוך העיר עצמה. הצעת ההחלטה תונח על שולחן ועדת החוקה וכו' וכו' וזה תאושר. כן, רציתי להגיד משפט. לא, אני אומר, זה כמו צו הגבלה במובן הזה שעכשיו אין יוצא ואין בה, מכיוון שביתר עילית הם נחשבת תחת עדיין, איך אני אומר את זה בשפה? ריבונות, עלק. שלטון צבאי, ומי שבאמת המפקד שם, מפקד יהודה ושומרון, הוא אלוף עם פיקוד מרכז, הוציאו צו. איפה הוא היה עם כל האבנים בעוקף חוסן שם? איפה? זה גם ביתר עילית. הוא היה עסוק בדיונים להוציא צווים מנהליים לאנשי ימין. הוא לא יכול לעשות כמה דברים בבת אחת. הוא צריך להוציא צווים מנהליים לאנשי ימין. הוא צריך לעצור אנשי ימין בצווים מנהליים. הוא צריך לשים מסכה מהסירחון שלה לשמיים. אלף ואחת. אתה לא יכול לעשות. אתה לא יכול לעשות את כל הדברים. גם לפצח, אתה יודע, מהצד השני, וגם להגביל אנשי ימין. על פי מידע מודיעיני, איזה מישהו הלך ואמר, אז היום הוא יכול להגביל אותך. איילת אמרם, זהו, סיימנו. סיימנו? כן, ביתו של המוזיקאי. אהרון אמרם. אהרון אמרם, הזמר. המשורר. המשורר. טלנט. אבא יקר, אדם יקר, נעים הליכות, תודה רבה. כל המשפחה בתחום. לירון אמרם, יש לנו גם את לירון. תודה רבה, אביחי חג'בי, אורדין אביחי חג'בי, תודה רבה. לא לגעת באבנים של השמחות דיני בדרך. תודה גם לכם, הצופים היקרים שלנו. אני מזכיר מחר, בין 9-11 שעתיים, י"ז בתמוז, הישר מהכותל המערבי, תוכנית מרגשת ומעניינת, תהיו איתנו. המשך צפייה מנה ולילה טוב מירושלים, בירתנו השלמה והנצחית. לא לשכוח.